היום יש המון פרסומים לגבי התרופות החדשות לסכרת, במיוחד זה שהיום התוו את זה בארצות הברית, לדוגמה לילדים, על סמך, אם אתם שואלים, מחקרים מאוד מאוד קצבי טווח, אבל טוב, זה לשיחה אחרת. ואני שואלת שאלה אחרת, איך זה שכולנו יודעים, אני לא מחדשת כלום כשאני אומרת, שסוכרת סוג 2 זו מחלה שאפשר למנוע אותה. ואפשר גם לייצב אותה עם תזונה נכונה. וזה לא שאנשים לא יודעים מה זה תזונה נכונה. אז איך זה שלמרות כל הידע על תזונה נכונה, וכל זה שאנשים מבינים שזה מחלה שמאוד מאוד מושפעת מהאוכל שאנחנו אוכלים, עדיין רוב האנשים לא מצליחים להגיע למצב שאם התגלה להם סכרת, הם מצליחים לייצב את המצב עם תזונה בלבד, אלא הם נזקקים לטיפול תרופתי. ואנשים שיודעים שהם בסיכון לפתח סכרת, כמו נשים שהיה להם סכרת בהיריון, או אנשים עם סכרת במשפחה, למרות שהם יודעים את הסיכון, הם לא מצליחים למנוע את המצב, ובאמת הרבה מאוד פעמים מתפתחת המחלה של סכרת סוג 2, והם לא מצליחים למנוע את המצב. ואיך זה עם כל, גם אפילו עם התרופות החדשות, המון המון אנשים שיש להם סכרת סוג 2, עם השנים, אמנם אולי כאילו עם התרופות מצליחים להעיט את הקצב, אבל עם, אפילו עם תרופות, המצב הולך ומתקדם כל הזמן, ואז צריכים עוד תרופה ועוד תרופה ועוד תרופה, והמון המון אנשים מגיעים אפילו למצב שהם מזריקים אינסולין. איך זה? בעיניי יש שתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה זה בגלל שאנשים חושבים שהם אוכלים אוכל שבריא לסוכרת וזה לא נכון. הם פשוט לא יודעים לגבי האוכל שהם אוכלים. ודבר שני זה התמכרות לסוכר. אז בואו נדבר על שתי סיבות העיקריות האלה. קודם כל, היום אנחנו אוכלים אוכל אחר ממה שבני אדם אכלו עד 150 שנה. אני מדברת כמובן על האוכל המתועס. הבעיה היא שבאוכל המזון המתועס הזה מותר לחברות המזון להסתיר ממנו המון המון מידע לגבי, לא רק הם צריכים להגיד לו מה הם שמים באוכל, אבל גם על זה יש הרבה חוקים וכל מיני, והטכנולוגיית המזון היום מאפשר להם לעשות כל מיני דברים שהם יכולים לשמור אותם מתחת לרדאר ולא חייבים לדבר עליהם. ודבר שני, החוק לא מחייב שחברות המזון יגידו מה הם עשו לאוכל שהם שמו בפנים. והתעשייה היום היא כזו שהיא מאוד מאוד שינתה את אופי המזון שאנחנו אוכלים היום. אפילו דברים שאכלנו, שנמכרים היום בחנויות שמעובדים לא ברמה מאוד גבוהה, כמו לחם או פסטה. זה לא אותו לחם או פסטה כמו שאכלו לפני 150 שנה. אז הקמחים היו מלאים, התחינה של הקמחים, גם בקמח מלא אפילו, התחינה של הקמחים הייתה הרבה יותר גסה, מה ששמר על הצורה או על הסיבים בצורה הרבה יותר טובה. היום כאילו תוכנים את זה לאיזה אבקה מאוד מאוד דקיקה, כדי שאפשר כאילו שזה יהיה יותר אוורירי ויותר טעים, וזה באמת יותר אוורירי ויותר טעים, אבל גם הסוכרים שבתוך הקמח המלא היום משתחררים הרבה יותר מהר ומקפיצים את הסוכר וככה מקפיצים את האינסולין ומקדמים את המצב של סכרת סוג 2. זה אותו דבר לגבי הפסטה, ואתם יודעים מה? אפילו החיטה שמגדלים היום זה לא אותה חיטה. הפירות שאוכלים היום זה לא אותם פירות. הפירות היום יותר גדולים, יותר מתוקים, פותחו להיות יותר מתוקים, והם זמינים כל השנה. פעם פירות היו יותר קטנים, פחות מתוקים, ומקומיים, ועונתיים. זאת אומרת, היה הרבה פחות היצע. הסביבה התזונתית שלנו, וגם האוכל עצמו, הוא מאוד מאוד שונה. ואז מה שקורה, אני הרבה פעמים, לדוגמה, בסדנה שלי, משקל בריא וראש חופשי, נותנת דוגמה של קרקר מחיטה מלאה, שאם יודעים לקרוא תווית מזון, ומתחילים לפתח את הרכיבים שבו, ואת הצורה שעשו אותו, מהמידע שאפשר לגלות מתווית המזון, מגלים שזה עוגיה בתחפושת של בריאות. וזאת בעיה לאנשים עם סכרת, הם חושבים שהם אוכלים קרקר על בסיס חיטה מלאה, ובסוף מסתבר שזה מפוצץ בסוכר. אז אלה דברים באוכל שלנו, שהמון המון אנשים עם סכרת, או אם יש להם סיכון לסכרת, לא שמים לב. כשאוכלים אוכל, כשקונים מזון מעובד, חייבים להיות מאוד מאוד מוקפדים ולדעת המון,
כי המון פעמים קונים דברים וחושבים שזה בסדר. עוד דוגמה אני אתן. קונים ריבה ללא תוספת סוכר. ואנשים עם סכרת חושבים שלאכול ריבה זה בסדר. אבל אם אוכלים ריבה, גם אם זה נעשה רק מפירות טבעיים, פירות זה סוכר. ומה שעושים בריבה זה שמבשלים את הסוכר, מוציאים את הסיבים, עושים לזה כל מיני מניפולציות, ואז זה מפוצץ. בעצם זה סוכר פירות מרוכז. אז מה זה משנה אם כן הוסיפו לו סוכר או לא הוסיפו לו סוכר? הוא מכיל סוכר. וזה דברים שאנשים לא מתייחסים לזה ולא יודעים. אז הסיבה הראשונה ואחת מהגדולות בעיניי למה סכרת סוג 2 מתקדמת זה בגלל המזון המעובד. ואם אוכלים אוכל אמיתי, אוכל שאלוקים ואמא האדמה התכוונו שנאכל אותו, אם זה חלבונים מן הצומח וגם מן החי, אבל דברים שמבשלים אותם לבד בבית, לא שמכינים אותם במפעל מזון, כשאנחנו חוזרים כמה שרק ניתן לדרך שבני אדם אכלו לפני 150 שנה, אפשר לעצור את הסכרת. אפשר לעצור את ההתקדמות של סכרת למי שבסיכון גבוה. למי שיהיה אובחן עם סכרת אפשר לעצור אותו. ואפילו לפעמים לא רק במקום להוסיף תרופות, להוריד. אבל כאן נכנס העניין השני, וזה ההתמכרות לסוכר. סוכר ממכר. המזון המעובד, ההיפר מעובד, כל הג'אנק, כולל גם דברים שנחשבים כאילו לרגיל, כמו לחם או פסטה, או כל הבצקים והמתוקים האלה, הם ממכרים, כמו שסיגריות ממכרות. ומבחינה הזאת, מבחינת החברה שלנו היום, אנחנו איפה שהיינו בשנות ה-40 מישון. זאת אומרת שכן מתחיל לצאת המדע שמוכיח שהמזון הזה מזיק לבריאות, הוא לא רק לא מועיל, זה לא קלוריות ריקות, זה קלוריות שמזיקות בצורה פעילה לגוף ומקדמת את מצבים דלקתיים שגורמים לסכרת, מחלות לב, יתר לחץ דם וכל הסיבוכים שמגיעים עם זה. ובכל זאת, ואנשים אומרים, אוקיי, אבל שתהיה לנו בחירה. ואם, אוקיי, אז שאנשים יאכלו קצת, שיאכלו רק קצת, אבל כשאוכלים קצת, שיהיה להם 1,000 טעמים לבחור מהם, כן? כשיש 1,000 טעמים, רוצים לטעום מהכל. כשיש טעם אחד, טועמים מטעם אחד. זאת אומרת, הסביבה התזונתית שלנו היום היא מאוד מאוד עוינת, והיא ממכרת, והמאכלים האלה מהונדסים מלכתחילה ומראש כדי לכוון את האנשים שיוכלו יותר ממה שהתכוונו, יותר, לעתים יותר קרובות שהתכוונו, וממש באופן מכוון מייצרים תרבות מזון. ואז אנשים שמתמכרים, מה קורה להם? מה שקורה להם זה כמו סיפור שאני מכירה באופן אישי של בן אדם שיש לו סכרת והוא הלך לטייל באירופה וידע שזה שהוא אוכל את כל המתוקים והבצקים שהוא אוכל בלי הכרה במהלך הטיול שלו באירופה, הוא יכול להתעבר מזה, הוא יכול כאילו להגיע לקטיעות רגליים מזה, והוא ממשיך לאכול כי הוא לא מסוגל להפסיק. כי יש איזשהו דחף כזה, ולא, זה לא רצון להרס עצמי. זה פשוט דחף. מה שקורה זה שהדחף הזה לאכול, הקרייב, הכמיהה הזאת, היא משתלטת על ההיגיון וכוח הרצון. זה לא קשור. ואז צריך לעבור גמילה. לעבור גמילה זה קשה. ובטח לעבור גמילה זה קשה כשכל הסביבה חושבת שזה בסדר גמור, וחושבת שכאילו וכל מה שיש מול האף שלנו ומול העיניים שלנו, 24/7, זה השיווק הכי אגרסיבי וריחות ומראות של מאכלים הממכרים האלה. תחשבו בן אדם בשנות ה-40, שהבין את המדע שסיגריות ממכרות וגם מזיקות לבריאות וגורמות לסרטן ריאה, כן? אם הוא היה מנסה, הם היו מנסים להפסיק לעשן בשנות ה-40, שמה שהיה אז בפגישות עבודה על השולחן, זה היה סיגריות ומאפרות ומציטים, במקום בורקסים וקרואסונים ובייגלה וכל הדברים האלה. אז, וזה לא סתם בכוונה שאחד יחליף את השני. אז תחשבו כמה היה קשה לבן אדם להפסיק לעשן אז. אם הוא היה מכור לסיגריות וכל היום, כל יום מעשנים מסביבו, וכל מגזין שהוא פותח יש
כאילו פרסומות לסיגריות והמרבלו מן ובחוץ של תי חוצות ובכל מקום, ומעשנים באוטובוס ובכאילו ובכל מקום. כמה היה קשה לבן אדם להפסיק. אז זה שאנשים מבינים אפילו שהם מכורים לסוכר ומנסים לגמל וזה קשה, או נגמלים, ואחר כך זה כאילו חוזרים חזרה לשימוש של המתוקים והבצקים האלה, זה לא פלא. זה לא כל כך מפתיע. מחקרים מראים שגם היום בני אדם שמנסים להפסיק לעשן, מנסים 7 פעמים בממוצע עד שהם מצליחים. וקל וחומר כשזה מדובר באוכל שמבחינה תרבותית הוא הכי מקובל, ואנשים שכאילו הדעה הרווחת זה שמי שיפסיק לאכול סוכר לחלוטין ונמנע לגמרי, כאילו חסך מעצמו והוא קיצוני וזה כאילו משהו לא בסדר איתה. אז אלה שתי הסיבות העיקריות בעיניי למה אנשים עם סוכרת סוג 2 או אנשים נמנע, למה אנשים שהם בסיכון לפתח סוכרת בסופו של דבר מפתחים, ולמה אנשים שיש להם סוכרת סוג 2, המחלה מתקדמת. זה לא גורל של הזקנה. זה לא מנת, גם בן אדם שהוא בסיכון, אישה שהיא בסיכון לפתח סוכרת, זה לא נגזר גורלה, ואם היא תתפתח, זה יתפתח, ואם לא או לא. זה דברים שאפשר למנוע אותם. זה דברים שאפשר לעצור אותם. זה לא פשוט, והאמת היא, בשביל זה אני מציעה את העזרה שלי בסדנה משקל בריא וראש חופשי ובליווי האישי של אני עושה אנשים, כי לנווט, לאכול אוכל אמיתי היום, זה וואלה זה לא פשוט, זה באמת משימה גדולה. ולשמור על זה ולפתח את זה כדרך חיים, זה באמת באמת קשה לעשות לבד. אף גם שאנשים שיודעים מה הם צריכים לעשות. וזאת התוכנית למה אני בניתי את שיטת יעד, השיטה שלי, שזה להיגמל, במיוחד לאנשים שהתמכרו, להיגמל מסוכר, ולחיות בגמילה הזאת כדרך חיים. אז אם יש לכם סוכרת סוג 2, או אם אתם בסיכון לפתח סוכרת סוג 2, כן חשוב שתדעו שזה לא משהו שהוא בלתי נמנע. זה לא משהו שכאילו זה, כאילו איך... הייתה לי לקוחה שהיא אמרה לי, מה, זה לא משהו שכולם מפתחים בסוף? לא. לפני 150 שנה, לפני שהיה לנו את ההיצע של מזונות מעובדים וכל הסוכר הזה והמתוק, ולפני שהיה כזה, ואז שהיה אוכל אמיתי, לא הייתה התמכרות לאוכל, כי אנשים שהם נופלים, כן, עוברים גמילה ונופלים, הם לא נופלים על חסה, נכון? ולא נופלים על אוכל אמיתי, זה כל המזונות האלה. אז... כשלא היה את המזונות האלה, או שהם היו נדירים, זה היה מופיע רק איזה פעם בחודשיים, שלושה בחתונה, בעיירה במרוקו, או בשטטל במזרח אירופה, אז לא היו את הבעיות האלה. לא ראו סוכרת שוטוטיים, בטח לא בבני נוער וילדים. אז אל תחשבו שזה איזה מין גורל בלתי נמנע. אפשר למנוע את זה. נכון, בסביבה התזונתית שלנו זה לא פשוט, אבל איך נשנה את הסביבה התזונתית שלנו? זה שאם אנחנו נתחיל לאכול אוכל אמיתי, אז החברות בשם הרווח ירצו לספק לנו את מה שאנחנו רוצים. אפשר לדרוש את זה מהבתי ספר של הילדים שלכם, מהגנים, שיפסיקו לתת את הג'אנק הממכר הזה לילדים. כמו שלא נותנים סיגריות לילדים, לא צריך לתת קוקה קולה לילדים, כי זה אותם נזקים וזה ממכר באותה מידה. אז תזכרו, שני הדברים האלה זה. קודם כל, לאכול כמה שיותר אוכל אמיתי, ולדעת לקרוא תווית מזון כדי להבין איפה מחביאים לכם את הסוכר. כי אם אתם יודעים איפה מחביאים את הסוכר, ואפילו בכל מוצר אתם בוחרים את המוצרים שאין בהם סוכר, אתם לא מבינים כמה סוכר אתם חוסכים לגוף שלכם במהלך השנה. אם עושים את זה כהרגל כל יום, כל היום. אז לאכול כמה שיותר אוכל אמיתי, וכשאוכלים מזון עם תווית, לקרוא את התווית ולהבין מה יש בפנים כדי לעשות בחירות נכונות. הדבר השני זה להבין שהמאכלים האלה, המתוקים, הבצקים, המזון היפר מעובד וגם הסוכר, ממכרים. ואם אתם חושבים שהתמכרתם, כמו שמעשן כבד התמכר לסיגריות, צריך לעבור גמילה. אז באמת התשובה הכי טובה זה לשאוף להימנעות מוחלטת. ואם קשה לעשות את זה לבד, תבקשו עזרה. ואפשר גם לבקש עזרה ממני. הקישור יהיה בסרטון הזה. אז תודה רבה שהצטרפתם למסר השבועי של ציפי לבנה.
אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואנחנו נתראה ביום שני הבא. ביי ביי.